הסיכונים בעבודה על מכלית כוללים נפילה מסולם, נפילה ממכלית, החלקה וגרימת חבלה גופנית קשה, ואף למקרה מוות. על מנת לאפשר עלייה וירידה מהמכלית, הותקן סולם מתכת קבוע. הסולם מורכב משני ניצבים ושלבי מתכת, ובקצהו העליון מותקנים מאחזי היד. על מנת לאפשר עבודה בטוחה מעל המכלית, הותקן לאורך מדרך הרגל של המכלית מעקה צד מתקפל, המאפשר תנועה ועבודה בטוחה. כאשר המכלית בנסיעה, המעקה סגור, וכשאנו מבצעים עבודה מעל המכלית, המעקה פתוח.